מה שלומך? כאן צורית מאיר כושר ואושר, ואנחנו נפגשות לאימון כוח קצר ומושלם כדי שתהיי חטובה, חזקה ואנרגטית. אז הבנות נכנסות אליי לסטודיו ואומרות לי, אני לא רוצה להרים משקולות, לא רוצה שרירים של גבר, איזה שטויות במצגבניות. לנו אנשים לא יהיה שרירים של גבר, כי אין לנו את הורמון הטסטוסטרון בכמות שיש לגבר. יש לנו, אבל במידה מאוד מאוד פחותה. ולכן זה שטויות במצגבניות, זה חשוב שתרימי משקולות, זה חשוב שתפתחי את השרירים ותהיי חזקה. ואם את רוצה לדעת את כל היתרונות, למה כדאי לך לעשות אימון כוח, את כל זה תוכלי לקרוא בספר שלי. אבל עכשיו, כל מה שאת צריכה זה משקולות קילו, קילו וחצי, שניים אם את יכולה יותר, כל המרבה, הרי זה משובח. אם אין לך משקולות בבית, אל תדאגי. אפשר בקבוקי מים של ליטר וחצי, אפילו שניים, או קופסאות שימורים. סומכת עלייך שתמצאי דרך יצירתית. אז יאללה, בואי נתחיל להתחזק. את מוכנה? כי אני, מה זה מוכנה? חבל על הזמן. מה עניינים? שם בבית. הגיע להם שיחות ולמתחיים.
שלוש פעמים ברצף. אם נורא קשה לך, תחיל לעצמך 10 שניות מנוחה בין תרגיל לתרגיל, והכי חשוב, אל תשכחי לספר לי איך היה. סומכת עליך שתצליחי.